אהלן חברים יקרים, אני נמצא כרגע במשרד של החבר היקר שלי וגם העורך דין שלי, אחד מהם, יניב מויאל. שלום שלום. ענק. תקשיבו, אני אחרי התייעצות עם יניב, הוחלט שאני הולך לתבוע את חברת הכנסת זהבה גלאון על הוצאת דיבה, אבל אנחנו לא הולכים לעשות את זה בדרך של בית משפט השלום וכולי, אלא בתביעות קטנות על 30,000 שקל, מהסיבה הפשוטה שזהבה גלאון בעצמה תצטרך לבוא ולהגן על עצמה, היא לא תוכל לשלוח אף אחד מטעמה, בית משפט לתביעות קטנות, אין עורכי דין, וזהו, זה הולך להיות משעשע, אז אני, בעזרתו כמובן של החבר היקר שלי. אני לא שייך לעניין, לא יודע מה הוא מדבר. אוקיי, אז אני הולך לכתוב עכשיו את כתב התביעה ולחפש את כל התקדימים למיניהם שמאפשרים לי בעצם לתבוע חברת כנסת על הוצאת דיבה. למי שלא יודע, זהבה גלאון החליטה וכתבה את זה במפורש שאני בן אדם אלים, שאיימתי על עובדת סוציאלית ועל בני משפחתה, ושהטרדתי מינית עובדת סוציאלית. אז היא תצטרך להוכיח את ההשמצות שלה בבית משפט, וזהו, נראה, ביי.